מזל גדול שאחרי כל מה שעברנו אנחנו עומדים פה עכשיו. This is the first day of my life. יהיה לנו פה טוב לראות עכשיו. Just to meet me in the morning. איך הילד מקסים? מזדה, נכון? נכון מאוד. אתה כל כך רוצה לחזור להיות נורמלי. טיפולים של החימו, הרגו לי את הרגליים. ואז ביום אתה מגלה כמה אתה לא בסדר. אנחנו לא יכולים יותר עם הטירוף הזה. מגיע לנו אבא ובעל בריא. זה סוף השם. נכון. זה חלק מהחיים שלנו. לא הקשבתי ללב שלי הרבה זמן ולא הקשמתי חלומות. מה אני רוצה לעשות עם החיים שלי?